את המהלך הזה באילו חוזר עכשיו. מזרחי מתחיל במהלך, ברקוביץ' רואה אותו פותח שמאלה, נותן לו את הכדור. יש רק שחקן אחד בליגה שלנו אולי שיודע לבעוט בכדור ראשון. מטווח כזה, מזווית כזו, לפינה הזו. השופט מבקש מהחומה עוד מטר אחד לאחור. קוזיינוב מנסה להסתיר. הכדור עובר ונכנס. הכדור נכנס. זהו שער של קלייצ'ב שמשווה את התוצאה ל1-1, וזה שער שאסור לספוג. משה גלאם צריך להעביר את הכדור שלו עד רומן פץ, ופץ בועט, איזה שער! רגל שמאל האיומה של רומן פץ מאוקראינה. תראו אותו עוצר את הכדור, הוא רואה שאף אחד לא מפריע לו, הכל פתוח. איזה טיל! שער נפלא של פץ. אנחנו ב-2-1. הכדור בינתיים של אלון חזן, למרות העבירה שהייתה כאן. וחזן מנסה לעבור דרך ההגנה, חזן! מקבל מסירה ממזרחי. עכשיו אלון חזן, תראו את הסכימה שעוד מעט הוא עושה כאן. תראו איזו הטעיה גדולה. מולו נמצא רק מספר 3. הופה, בורח לו פנימה. עכשיו המסירה. פעם אחת חוטף עוד שבעה לו. אבל פעם שנייה הולפמן אומר לו, לא חביבי, זה יהיה שער. והמשחק מסתיים. מכבי חיפה עולה לשלב השני בגביע אירופה. איזה משחק גדול! הקהל של מכבי חיפה פורץ למגרש,